שלום, כאן שלומי תורג'מן, מאתר גאדג'טי, בית הארוחת MWC 2017, איתי כאן הנוקיה 6, שהוכרז בחודש ינואר. המכשיר הזה מיוצר על ידי חברת HMD, שמשתמשת בשם המותג נוקיה. נוקיה לעת עתה לא מייצרת את הסמארטפונים בעצמה, היא העבירה את הרישיון לחברת HMD. כמו שאפשר לראות, זה לא מכשיר שאופייני לנוקיה. נוקיה בדרך כלל הייתה משתמשת בפלסטיק ולא במתכת כמו מה שקורה פה, כמו הגב הזה וכמו מסגרת האלומיניום שנמצאת כאן מסביב. למכשיר הזה מסך 5.5 אינץ', הוא מבוסס כמובן על מערכת ההפעלה אנדרואיד. כאן בביטן של נוקיה טוענים שמדובר במערכת ההפעלה הנקייה, זאת אומרת ללא ממשק משתמש מיוחד שנוצר עבור המכשיר הזה. זה לא הכי מדויק, כי בסך הכל אנחנו רואים כאן, קל לראות שזאת מערכת ההפעלה אנדרואיד, נכון, אבל זה לא בדיוק הממשק של גוגל עצמה. יש כאן מגירת אפליקציות שנפתחת במשיכה כלפי מעלה, וכמובן וילון ההתראות של מערכת ההפעלה נוגעת. כאן על המכשיר הזה מותקנת גרסה 7.1.1, זאת אומרת המכשיר הזה כבר הספיק להתעדכן מאז ההשקה שלו, ומציינים כאן ש... המכשיר הזה, כמו מכשירי אנדרואיד אחרים, יקבל עדכוני אבטחה על בסיס חודשי, אותם עדכונים שגוגל הבטיחה להשיק במהירות. בסך הכל מכשיר שמיועד לשוק הבינוני, אין כאן משהו מיוחד שאנחנו יכולים להתמקד בו. יש כאן מצלמת 16 מגה פיקסל, זו לא אותה מצלמה ששולבה במכשירי הווינדוס פון, זאת אומרת אין כאן שום שיתוף פעולה עם חברה אחרת שלקחה חסות על ההדשה או על התוכנה. זה משהו שבהחלט מספיק לשוק בינוני. המכשיר עובד מהר, הדפדפה נפתח במהירות. כמו שציינו, מדובר במסך 5.5 אינץ', והמכשיר הזה לא פשוט לתפעול ביד אחת. יש כאן שוליים מאוד גדולים בחלק התחתון ובחלק העליון. שימו לב שמאוד קשה להגיע לתחתית כדי לסגור למשל את מגירת האפליקציות. אני צריך או להגיע ללחצן חזור או ללחצן הבית, שהאמת שזה לא בדיוק לחצן, זה בסך הכל משטח מגע שמשמש גם כקורא טביעות אצבע, משהו שהוא גם די חדש לנוקיה. עד כאן הנוקיה 6 מתערוכת MWC 2017 בברצלונה.